שזה לא, אבל... לעקוב אחרי הכדור כאילו? כן, אחרי הכדור כאילו. יש פה שירותים איפשהו? על בני יהודה! עדים, חזק. אני צועק הרבה, אז אני אשף להדיף את זה. יאללה. על הכדור, על הכדור! אין כלום, יופי! טוב מאוד! קטום, קטום! תקל את ליאל. איזה טיפה זו יואב. לא, לא זה. יש לך דיפה ביוטיוב אחר. יוטיוב? זה הכל על יוטיוב. אה, אתה מלא... ליאל, איפה שמירה? איפה שמירה? טוב, ליאל! יופי! על הליאל! על הכדור! טוב, על השום. כדור, זה יואב. עוד מסירות, עוד מסירות. טוב, דניאל! על הים! חוץ! ליה, ליה, אל תתעייף! וואי! ליה, זה... טוב, אביב, טוב, אביב! מה, הוא נכנס איתו? לא נורא, לא נורא, אביב, לא נורא. לא תהיה זום. הוא אמר לי בלי זום. הכל טוב, אביב, הכל טוב. עד חזק, שפשף, מהלך הבא. וואי, 15 צ'אנס שלים. צלם טוב. צלם טוב. צלם טוב. צלם טוב. אמרת שהוא גרוע? לעשות זום? חמישית הבאה אתה מצלם. יאללה. אני פה. לעשות זום? אבל בקושי רואים. קצת. אם אתה לא מאבד את הכדור, המגרש אבל. תעשה. אני אעשה ככה. לא, אני אקיע. לא באוזן שלי. לא באוזן שלי. טוב. זה פרה. מה קורה לך בכלל? עם בני יהודה, בני יהודה פה. הנה בני יהודה. הם פה... הנה, זה ליוטיוב. תן לנו פה בצפירה. בדיוק. לא. אי, שושנה. זה ליוטיוב. נו. לא משהו, תראה. וואי, סתומה לא סתירה. הלא בני יהודה! הלא יהודה בני! הלא דניאל!
טוב מאוד, אביב, טוב מאוד. לדבר. הלאה, בני יהודה, הלאה! בני! יהודה! בני! יהודה! כלום! הלאה, הלאה, אני ארחיק אותך, ארחיק אותך. מי ארחיקתי? בוא סתכל. אני ארחיק אותך. חלש. מסירה, מסירה, מסירה!
Okay. Вот это.